ולרוץ מהר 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 מהר. אני לא יודע, הנה היא. וכולם לרוץ מהר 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 מהר. ילדים לרוץ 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 לרוץ. ולשבת. עכשיו, לשבת. מהר, לשבת. גילי, לשבת. וכולם לקום ולרוץ מהר מהר מהר. מי שלא יושב אני לא מקיף אותו, ומי שלא מקיף אותו לא יכול לספק. לא ישב, דעת לא ישב. אני אומרת עכשיו. עכשיו אני אומרת. אני לא רץ. עכשיו אני תופס. טוב? לא. עכשיו אני אומרת ואתם יושבים ועומדים. רוצו! לרוץ. עכשיו לרוץ.